29 לשישי, יום חמישי, ישיבת מועצה שאמורים לתת לציבור להיכנס, הוציאו אותנו שנחכה עד שיגמר הדיון של הכספים, והנה נגמר הדיון של הכספים כבר מזמן, משום מה אפילו לא עונים, אפילו לא מתייחסים. זאת העירייה השקופה. משום מה לא רוצים שנראה את האחדות שיש בין כל הסיעות, את ההסכמה שיש בין כל הסיעות. משום מה רוצים שנשאר בחוץ. בני אמיתי, יש לך אולי תשובה למה נותנים לתושבים להיכנס לישיבת מועצה? אין לו תשובה. טוב. כן, בעיריית אלעד אסור לאף אחד לדבר, רק ראש העיר מדבר, כולם מונחים לשתוק. אנחנו מחכים. ושוב מראים לתושבים שעיריית אלעד, כמה שהבטיחה שהיא תהיה שקופה, היא עירייה שמסתירה את התנהלותה מהציבור, משתיקה את עובדי העירייה שלא ידברו ולא יצייצו, וככה פורוש עושה ככל העולה על רוחו בעיר, ואחר כך מספר שיש אחדות ושיש הרמוניה בין הסיעות, אבל לראות את האחדות הזאת הוא לא מאפשר לתושבים.